שלום וברכה לכל צפי ערוץ הידברות. היום אנחנו נעסוק בדמותו, במעלתו, בכבודו של צדיק. רבי ישראל אבוחצירא, הבבא סאלי הקדוש, נולד במחוז תפלילת שבמרוקו, בתרנ"ן, 1890. הורתו ולידתו בקדושה. רבי ישראל אבוחצירא נולד לאביו רבי מסעוד אבוחצירא. הבית היה ספוג בקדושה וטהרה. הבבא סאלי, עם זכות אבות גדולה של אבותיו הקדושים, זכה לגדול בבית מלא תורה, יראת שמיים וחסד. רבי ישראל אבוחצירא עלה ונתעלה במעלות התורה, במעלות הקדושה, בידיעותיו. הוא היה כבר בגיל צעיר, התפרסם כגאון גדול מאוד בתורת הנגלה, בתורת הנסתר, בתלמוד, בש"ס ובפוסקים, כהגדרת רבותינו. בגיל 17 נתמנה רבי ישראל אבוחצירא, הבבא סאלי לימים, להיות ראש ישיבה. בגיל 30 נתמנה הבבא סאלי להיות רבה של מחוז תפלילת שבמרוקו. הוא היה שוחט, הוא היה מוהל, הוא היה דיין, הוא היה כותב תשובות בהלכה. גדולתו הייתה ניכרת כבר בגיל צעיר. הוא היה אדם קדוש, הוא היה אדם פרוש, הוא היה אדם בעלוות ישראל ליוקדת. הבבא סאלי הקדוש ב-1951, תשי"א, החליט לעלות לארץ. האונייה שבה הוא שט, האונייה שבה הוא הפליג, חישבה להישבר. כמעט עמדה לטבוע. היה זה ליל שבת, כולם פוחדים, זעקות שבר באונייה. מה הולך לקרות? הבבא סאלי לקח מכוס הקידוש של סביב הקדוש, רבי יעקב אבוחצירא. הוא לקח מהכוס, ומשאריות היין שנשארו בכוס, ביקש מאחד הנערים שישפוך אותם לים. שלוש טיפות נשפכו לים, והים נח מזעפו. ב-1951 הגיע הבבא סאלי לארץ, כאמור, התגורר בירושלים. כעבור שלוש שנים, חזרה למרוקו. היהודים במחוזו היו בשבר רוחני, היו בסיכון רוחני, הייתה שם סכנה. שכן, מדובר בעם, עם ישראל שנמצא בין הנחר. עם בלי מנהיג, אדם בלי מנהיג, כצון בלי רועה. הבבא סאלי הרגיש וידע זאת, לכן הוא חזר למרוקו. ב-1964, תשכ"ד, זוכה ארץ ישראל, זוכה מדינת ישראל, והצדיק חוזר לגור בארץ. בתחילה מתגורר הבבא סאלי בעיר יבנה, לאחר מכן באשקלון, וב-1970, תשל"ד, זוכה עיר נתיבות ששוכן בתוכה איש אלוקים קדוש, רבי ישראל אבוחצירא, הבבא סאלי הקדוש. גדולתו וקדושתו היו לשם דבר. חולים נתרפו, עקרות נפקדו, אנשים נושעו מגדולתו, מקדושתו, מברכתו. הבבא סאלי היה מאיר פנים לכל אדם, לכל סוג, לכל מגזר. הבבא סאלי היה אהוד ואהוב על כל שכבות האוכלוסייה, מגדולי ישראל עד לאנשים הפשוטים. הבבא סאלי נהג להרח ולהכניס ביד רחבה, בעין טובה, ובטוב לב היה מברך, ורבים נושעו מברכותיו. 1984, תשמ"ד. פנה זיווה, פנה הודעה, פנה הדרה. רבי ישראל אבוחצירא נפטר לבית עולמו בגיל 94. עשרות אלפי יהודים מכל גווני הקשת הישראלית נשתתפו בהלווייתו. מאז ציונו הקדוש מושך רבבות של יהודים מדי שנה ביום ההילולה ד' בשבט. בשנה פוקדים קרוב ל-300,000 איש את הציון הקדוש. הוקמו מוסדות לזכרו ולשמו. צאצאיו, ממשיכי דרכו, ממשיכים בדרך התורה, בדרך הקדושה, בדרך הסיוע לעם ישראל. צופים נכבדים, צדיק מושל בירת אלוקים. יכולת הבחירה של האדם לרומם אותו, להעלות אותו, להביא אותו לדרגות של קרבת אלוקים. משה רבנו נאמר עליו, תפילה למשה איש האלוהים. גם אדם יכול לקבל תואר של איש אלוקים. התורה, תורת הנגלה, תורת הנסתר, הקדושה, המעשים, אי הרדיפה אחר הבלי העולם הזה, הביאו את הצדיק לדרגתו הגדולה, לדרגתו הקדושה. אנחנו נמשיך לזכור, לראיין ולשוחח אודות הצדיק.
אנחנו הולכים לשוחח עם האדמו"ר רבי ברוך אבוחצירא, בנו של האדמו"ר הקדוש רבי ישראל אבוחצירא הבבא סאלי. ובכן, פשוטו כמשמעו, מורבי הקדוש הרב השלום, בדור הזה שלנו, הוא היה האוהב ישראל, שלא קם ולא יקום כמותו. הוא אהב כל יהודי ויהודי, והיה מוכן למסור את נפשו על כל יהודי ויהודי. כי מה זה צדיק? צדיק צריך שיהיה אוהב ישראל. אם אין לו אהבת ישראל, הוא לא יכול להיות צדיק. זה הגדולה של הצדיק. הוא מורה מהקדוש הרב השלום היה כזה. אז הוא מתעמיד, הוא סיכן את עצמו למען עם ישראל. הוא אהב כל יהודי, כשבאים אליו להתברך, הוא מזיל דמעה, שזה היה איזה עניין קשה, ברוך השם, ברכותיו ותפילותיו לא שבו ריקם. בכל עניין ובכל נושא, המעלה הגדולה שלו הייתה הפשטות שלו. הפשטות שהיה מקרב את פשוטי העם, אוהב אותם, מנסה לקרב אותם לדרך התורה ולאהבת הבורא. זו הייתה דרכו בקודש. הייתי איתו פעם בעיר אחת, קוראים לה תאורירט במרוקו. והייתי בן 15 או 16 באותה התקופה. ובעל הבית שהוא היה קשור אל מורבי הקדוש הרב השלום, קראו לו יהודה בן שושן. יהודי שהיה ראש הקהילה, יהודי חשוב. אז הוא סיפר לי, יש להם בית כזה כמו הישיבה שלנו, שיש להם פטיו כזה, ויש קשתות, קשתות וחדרים, חדרים. הוא אומר לי, בוא נראה לך את הנס הגדול שעשה לנו מורביך. אמרתי לו, מה? בתקופת מלחמת העולם השנייה, מורבי היה אצלם, מתאכסן אצלם. ובדיוק באותה תקופה שהוא היה אצלם, הם היו, באותה תקופה לא, היה קשה להשיג דברים, הכל היה דרך שוק שחור, קונים ומוכרים בשוק שחור, כדי לקיים את עצמם ולהתפרנס. מישהו כנראה מהאנשים המקורבים להם, שהיה מתחרה שלהם, מכר אותם לשלטונות שהם עוסקים בשוק שחור, ואז זה היה ממש דבר מסוכן מאוד למכור בצורה. ומחרימים את כל הסחורה, ועוד ועוד דברים קשים. הוא היה אצלם בבית הראשון, נכנס אליו יהודה, אומר לו, אדוני הרב, מורנו ורבנו, היום אנחנו הולכים לגמור את כל מה שיש לנו, היום ייקחו אותנו לבית סוהר ויקחו לנו את כל מה שיש לנו, מכרו אותנו וככה. עכשיו יש להם מחסן שם, בתוך החדרים האלה היה מחסן של כל הסחורות שהיו קונים, וסגרו. אמר לו, איפה אתם שמתם? אמר לו, בוא, לקח אותי, לקח אותו. הוא אומר, לקח את המקל שלו, עליו השלום, סביב אותו על הדלת שם של, של המחסן הזה, וכיוון מה שכיוון, הוא אומר, לא הבנתי, עליו השלום עשה כוונות, חמש דקות. ואמר, אמר לו, בוא תיכנסי לכם בית, עוד הכל יהיה בסדר. כל זה היה קשה לי, מה זה פה, הרב אומר, אבל קשה לי, אני מאמין, אבל קשה. נכנסנו, אחרי איזה שעה הגיעו הפקחים עם כל השוטרים, עם כל מי שצריך שם, באו. וישר הלכו לחדר הזה, כי ההוא שמכר אותם, אמר להם איפה ומה, והלכו, בוא תפתח פה. בלי תמרירה, אני יודע שאם אני אבטא, הם יצאו, יקחו הכל, ויקחו גם אותנו איתם. פותח את החדר, נכנסים ברק לבוקרו, מתפלא. אומר, תפתח לי יד, אולי טעונו. פתחו לי יד, אין כלום, פתחו לי יד, אין כלום. פתחו כמעט איזה חמישה, שישה חדרים, מצד זה שלוש, מצד זה שלושה חדרים, ועוד. ראו שאין כלום, פעם ראשונה, פעם שנייה, פעם שלישית, ראו שאין כלום. היו לי חכם, אמר להם, אני רוצה עכשיו תכתבו לי ותחתימו שלא מצאתם כלום, שבאתם לביקורת ולא מצאתם כלום. חתמו לו וכתבו לו, לקח את הטופס, הלכו. הלך למורה ועל השלום, מסכן, עוד רועד ופוחד. הוא אומר לו, רבנו, אולי באמת הכל נעלם. איך תפתח עכשיו? הלך פתח, הסחורה במקומה, הכל במקומו. ועוד ועוד רבות ורבות ורבות שעזה למען עם ישראל. אז כמה שנספר עליו וכמה שנאמר עליו, יכלה הזמן והמה לא יכלו. הרב השלום הוא ממש, אנחנו רואים את זה עכשיו 26 שנים מיום שעל הבשרה השמיימה.
שם שמו הולך וגובר מסוף העולם ועד סופו, מסוף העולם ועד סופו, אין מקום ואין עיר ואין מדינה ששמו לא ידוע ומפורסם. אין מקום שלא, שהלכתי, אין מקום שפגשתי יהודים שלא בא ואמרו, אנחנו היום נשמח מהצדיק, הצדיק עשה לנו כאן וכך. אני פשוט, שאנחנו לא הכרנו ולא ראינו, הכל בפשטות על הרשב, הכל בפשטות היה, יש סיפור המפורסם בידוע שזה יהודים מנדימות פה, שהלכים היה חולה, ולקחו אותו לרופאים, הרופאים אמרו, חייבו לקטוע לו את שני הרגליים, אם לא ימות. אני זוכר את זה, זה היה לידי. אנחנו היינו גרים אז באשקלון, הוא היה גר באשקלון. בלילה הייתה איזו סעודה של הילולה, הוא ראש חודש, לא זוכר בדיוק, והביאו אותו על הלוקה. הביאו אותו על הלוקה, נכנסו, אמרו לו, הנה מה שיהודי, צריכים לחתוך לו את הרגליים, והרופאים אמרו, ופשוט, הרופאים אומרים, גם זה עדיין לא אומר שחייב לו בסכנה. אולי כשיחתכו לו את הרגליים, אולי הוא גם ימות. עכשיו היה שמח. מה שמו, אמרו, יאיש, מה זה, אמו כך וכך. עכשיו, דקה, לקח כוס כזו גדולה של ערק, מילא אותה, תרום אשתות. אמרו, אשתי את זה הוא ימות. אמר להם, ממי לי הוא מת? שאשתי, ממי לי הוא מת? שאתה. גמר את זאת, מילא לו עוד אחת. אמר, נגד הרגל הראשונה, זה כנגד הרגל השנייה, נתן לו שאתה. אחרי שלוש דקות, אתה רואה עש, קום. על רגליו, כאילו לא היה ולא נברא, קם והברי. למחרת שהיו צריכים לבוא לבית חולים, סורוקה בבאר שבע. הוא בא על רגליו עם המשפחה שלו, רופאים נדהמים. אמרו לו, מה זה? מי ריפא אותך? מי זה רופא? אמרתי, אני שם רופא, אני הייתי אצל בבא סאלי באשקלון. הוא ריפא אותי, נתן לי לשתות שני כוסות ערק וריפא אותי. בבא סאלי אנחנו מתחרים. אשרינו בטוב חלקנו שזכינו להיות יוצאי ירך ישראל, להיות בניו וצאצאיו, זה דבר גדול, לא כל אחד זוכה לזה. ברוך השם, הוא ממש איתנו, והוא מלווה אותנו, והוא עוזר, ובזכותו הקמנו ברוך השם מוסדות לתפארת, ובזכותו אנחנו ברוך השם עוד ממשיכים לעשות ולעסוק בדרך שלו כפי יכולתנו, ובדי שלא נוכל להגיע לקרסול שלו, על החזר אמרו, שעם ישראל ישמור שתי שבתות כי הלכתן מיד נגאלים. אז אם נדע דבר בידינו ואנחנו יכולים לגאול את עצמנו, מה אנחנו מחכים? אז לכן אני מעביר מסר לעם ישראל, שימרו שבת. שימרו שבת, כך אומר הנביא, שימרו שבת ועשו צדקה, כי קרובי ישועתי לבוא, וצדקתן להיגלות. אז בואו נשמור שבת כהלכתו. נניח תפילין כמו שצריך, נשמור על טהרת משפחה, נחנך את הילדים בדרך התורה והיראה, לא להכניס לפי של אף אחד שום מאכל שיש בו ספק. ועל ידי זה בעזרת השם נראה בגאולת עם ישראל, ועל ידי זה נראה בביאת משיח צדקנו, כי אנחנו זקוקים לזה. אם רק זה, זה הפתרון. מי שאומר היום הפתרון שיפתור לנו אמריקה, או תפתור לנו אירופה, או תפתור לנו מדינה אחרת או זו אחרת, חס ושלום, לא יהיה את הדבר הזה. אנחנו נמצאים בעידן קשה שאין מוצא, זה כמו רחוב שכתוב עליו, דרך ללא מוצא, ככה אנחנו נמצאים היום. דרך ללא מוצא, רק מוצא אחד יש. להרים עינינו למעלה ולקבל עלינו עול מלכות שמיים, ולומר לבורא עולם שאנחנו מאמינים בו, ומתחכים לישועתו, מצפים ומקיימים בצוותיו. אז בעזרת השם, בזכות זה נגאל בעזרת השם. אמן. ברוכים תהיו, ושהשם יצליח דרככם. אתם הערוץ הזה, כפי שסיפרת לי, ברוך השם, זה מביא בשורה לעם ישראל. אז אתם, ברוך השם, זה החלק הארי שמתקן את המעוות שיש בטלוויזיה, שבזכות זה, בעזרת השם, תבשרו את ביאת המשיח, בעזרת השם. מכיר את הבבא סאלי מעל 40, מעל 50 שנה. אני הייתי בא עם אבא שלי, אני הייתי בא אליו הביתה לפה כל פעם, אשתי ערק, ערק ותברך מזונות, זה מה שהיה. בשנת 53 הוא בא לעין קרן, הוא
אצל הדוד, הוא התארח אצל הדוד, ובאו אנשים ברגל מירושלים לעין קרם. ולקנות ערק זה היה מאוד מאוד קשה בשנים ההם. אז הדוד קנה 5 בקבוקים ערק, והיו הרבה אנשים. אז הוא היה מוזג חצי כוס ערק, אז הוא הסתכל על הדוד, והוא אומר לו, אם אתה, מה יש לך יהודה? אז הוא אומר לו, אולי אתה יכול לשפוך פחות ערק. זה בקבוק אחרון ויש בחוץ הרבה אנשים. הוא אומר לו, זה הבעיה שלך? הוא לקח מפית, והוא כיסה את הבקבוק ערק, והוא מזג ומזג ומזג, וכולם שתו. בסוף הוא הוציא את המפית, ואותו ערק נשאר. מעריך שכל שבוע אני פה לפחות 4-5 פעמים. קורא תיקון הכללי, תהילים וכאלה. חודש אפריל השנה הזו, ב-16 אפריל השנה הזו, הייתה לי תאונה עם האוטו. התהפכתי 2-3, משהו כזה, ובאה מסעית מהכיוון נגד וגררה אותי איזה כמה עשרות מטרים. וכשאני הפוך ככה, כולי דם ורסיסים של זכוכיות וכאלה, התגלה לי הבבא סאלי. ומה שקרה, שדיברתי עם אישי, שהייתה מעליי, כי התהפכנו יחד. וכשהפניתי את המבט שלי כלפי מטה, ראיתי אותו. עכשיו אני מפנה אותו, אני מפנה את המבט ימינה ושמאלה. אני אומר, אולי אני חולם, אולי זה, אבל ראיתי אותו בפירוש, ראיתי את כולו, ממש את כולו. מיד התיבתי לוחים של האוטו. ותודה לה, ניצלתי. שם הצדיק, נאות להקדיש לנו ולפנות לנו מזמנו העמוס על מנת לשתף אותנו ברשמים מחייו של הצדיק, בכמה עובדות, בכמה מסרים לעם ישראל, וכמובן גם להציל מברכתו אליכם הצופים. איזה אווירה כילד שזכה לגדול עד ברוך השם לא רק בגיל של ילדות, אלא יותר הרבה מעל ומעבר לכך, גם הרב זכה עדיין להכיר את הסבא מקרוב. איזה אווירה הייתה בבית? מה התחושות שהיו מורגשות לאדם שחי בקרבת, במחיצת אותו קדוש ישראל? כמובן, היום גם רבנים גדולים יהיה קשה להם לתאר מה בדיוק היה הסבא קדישה, מור זקנינו הקדוש. היה גדול, מעל גדול. אז ודאי שלא נצפה מילד, מנער שגדל סביב הצדיק, שיכול להגיד בדיוק מה. אבל התחושה הייתה שברוך השם קודם כל זכינו להסתופף בצילו, כל שבת היינו עושים, היינו נמצאים אצלו, בכל החגים. אתמור אבי הוא חייב כל שבת להגיע אליו, וחגים אנחנו היינו מגיעים. אצלנו זה היה דבר שבשגרה, אבל ידענו שאנחנו נכנסים אצלו לחדר, זה כמו להיכנס לחדר של קודש קודשים. אם אתה נכנס לחדר, זה היה בשביל להגיד שלום, הגענו. מנשק את היד, נשם את היד על הראש, ואתה יוצא מיד, אתה לא יכול להישאר סתם בחדר. אתה יודע, זה אסור להפריע. גם אסור לעבור איפה שהוא נמצא. אסור להפריע לו, זה קודש קודשים. ידענו שכל העולם משקים לפתחו, רוצים את ברכותיו. וכשנמצאים לידו, מרגישים שכינה. ישבנו בסעודה אחת עם אבא סאלי, וישבתי על המיטה איפה שהוא ישב לאכול. עוד היו מסובים. וכל ילד, הייתי אוכל, תופס את הפרוסת לחם ביד, והייתי, במקום לחתוך את החתיכה ולאכול, הייתי כמו סנדוויץ' כזה, אוכל חתיכה ועם הסלט. והסבא מסתכל, ככה מסתכל, ואומר לחתן שלו, אמרו לו, תגיד לו, הנכד, למה הוא אוכל ככה, תופס עם היד, שיתפוס עם הרגל את הלחם, ויוכל עם היד, מה? וזה מופיע בגמרא, שככה אחד האמוראים, ככה אחד התנאים. בסוף הוא הסביר לי, הדוד אמר לי, הסבא מתכוון להעיר לך שככה לא אוכלים. אתה רוצה לאכול, תחתוך עם היד, ותאכל בדרך אחרת. ומאז ועד היום, דבר חקוק, ודאי שלעצמי, כל מקום שאני נמצא, לילדיי, למשפחתי, זה דבר, זה ישריש. זה דבר קטן, דבר של דרך ארץ, שרובם מקפידים. ידוע, כבוד הרב, שהצדיק, הוא היה מקבל כל אדם בסבר פנים יפות. זאת אומרת, שמחה הייתה נסוחה על פניו.
שנבע מאהבת ישראל. מטבעו, עם כל גדולתו וקדושתו ופרישותו, הוא היה אדם מטבעו מאוד שמח. כשכל יהודי בארץ ישראל שהיה מכיר את הסבא קדישה, את בבא סאלי, יודע, כשיש צרות הולכים לבבא סאלי. ועכשיו הוא אמור כביכול לפתור את הצרה הזאת. מישהו חולה, אישה אין לה ילדים, אדם לא מוצא את הזיווג שלו. כל כך הרבה בעיות. הוא היה שומע ושומע ושומע. והרבה פעמים, דרך אגב, בסוף היום הוא נכנס לחדר שלו ויושב בוכה. בוכה כמו ילד קטן. בוכה ובוכה. אמרו לו, מה קרה? אמר, אני התאפקתי כל היום ששמעתי את הנשים עם הצרות, התאפקתי לא לבכות. אבל אני לא יכול לשמוע כל כך הרבה צרות לעם ישראל ולהישאר כזה אדיש, אי אפשר. אני בוכה לשם ילברך, למה כל כך הרבה צרות? כשיש אהבת ישראל באמת, אז הכוח שלך לעזור לשני הוא הרבה יותר גדול. יש הרבה יותר אפשרויות. והסבא קדישה תמיד היה אוהב את השמחה. ותמיד היה שמח. יש לו פיוט שהוא חיבר, והפיוט והפזמון שלו הוא אסמח בך, שהוא שמח בקדוש ברוך הוא. אני שמח בך, ריבונו של עולם. ותמיד שרצית, ראית את בבא סאלי קצת עם כל המצבים שיש בעולם, קצת פניו נפולות, רצית לשמח אותו, תשאיר לו את הפיוט, תשאיר את הפיוט שלו, אסמח בך. אמר, אני יכול לפעול ישועות, אבל בכוח השמחה. כשיש שמחה, אני יכול, יש בכוחי זכות אבות, ככה אמר, לפעול ישועות. אבל אם אין שמחה ביהודי, אז איך אני יכול לסמוח? בשביל לשמוח, אמר, אדם קשה לו, יש לו צרות, איך הוא ישמח? שותים קצת, שוכחים מהצרות, ואז שמחים. וככה היה נוהג. והרבה הרבה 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 ישועות נעשו בשתיית הער כזאת. בסעודות של הצדיק, הרבה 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 ישועות. מה המוסדות היום כוללים מוסדות השם הצדיק, הבבא סאלי, שתחת נשיאותכם, רשותכם? הבבא סאלי, עליו השלום, לפני פטירתו, ציווה את מורבי, וביקש ממנו לפתוח ישיבה, לפתוח מקום של תורה, ששם ישבו אברכים ובני תורה ויעסקו בתורה. ובאמת, מורבי שיחיה זכה עוד בחייו של הסבא קדישה, לפתוח כולל אחד, מצומצם, שישבו ולמדו בבית כנסת, בבית כנסת הסמוך. ומיד אחר כך, כשנה, נפטר הסבא קדישה, ומאז, ברוך השם, הכולל גדל וצמח. וכשאמרתי למור אבי שאנחנו פותחים את התלמוד תורה, הוא אומר, בדיוק זה מה שהסבא היה רוצה. לפתוח תלמוד תורה כמו שהוא למד, כמו שאבותיו למדו, שלומדים את החומש, ואחר כך את המשנה, ואחר כך את הגמרא, לפי הסדר. וברוך השם, היום קיימים אצלנו כמה וכמה מסגרות של כוללים, של אברכים, בעלי משפחות, בני תורה, שיושבים ועוסקים בתורה מהבוקר עד הלילה. הרב, כבנן של קדושים וכבעל זכות אבות, ברוך השם, הרב יברך את צופי הערוץ שברוך השם זוכים לצפות בשידורי יהדות, שיעורי תורה, בחיזוק, ברוך השם. הרב יציל מברכתו לטובת משתתפי התוכנית, צופי הערוץ. מי אני אומני שאברך, שעוד יזכה לברך את עם ישראל שהם מבורכים מפי עליון. אבל נאמר ונגיד שיהי רצון שזכות האבות הקדושים, זכות אבותינו הקדושים, כולם, עד הסבא קדישה, סידנה בבא סאלי, תעמוד בעזרת השם לכל עם ישראל כולו. אנחנו מאחלים לערוץ היקר ולארגון היקר והנפלא והנהדר, הידברות, שכל כך עובד ומקטט רגליו ממקום למקום בשביל לחזק את עם ישראל. אין ספק שיש לו חלק נכבד, ויהיה לו חלק נכבד בהגעת משיח צדקנו שיבוא במהרה בימינו, אמן.